שלום, אני הולך להראות לכם קסם בקלפים. אני אראה לכם את זה בלי מתנדב. אני אוציא קלף מהחבילה, תראו אותו. הוא כחול, נכון? אוקיי. כל הקלפים פה כחולים. נגיד אמרו לי פה סטופ, זה ממש לא משנה איפה. נשים אותו ונסגור. עושים ככה והקלף נהיה אדום. אני חושב אולי שקצת נפלת לאיזה מלכודת, ואני חייב לשאול אותך מוקי. הקלף היה 8 עלה. הצבעת כחול כי אתה עבדת איתו, האחים גת עשו ביצוע פי 100 יותר טוב מזה, הוא התאמץ, כל השיר מסכן, הוא גנח, אתה הבאת אותו למקום שהוא עשה שיעור... נשים אותו בצד, מתחת לקופסה. ממש לא מספיק, לא עושים פה גן חיות, נמרים, הרי אתה נהנית? שקט רגע, אתה נהנית כי אני נהניתי, אני עפתי על זה, היית מדהים. היית מדהים, היית אמיתי. אוקיי. רגע, גם אתה זה? היית משוחרר, היית אמיתי, נתת בראש, הוצאת את הקלבה. אוקיי, קלפים רגילים, נכון. יש פה קלף אחד אדום. זה רק, יש כל הקלפים כחולים, אני עובד עם קלפים כחולים. הקלף הזה הפך להיות אדום לבד. נכון? בסדר. עכשיו, תראו. עכשיו תגידו לי סטופ, פה. אוקיי, אתה צריך לזכור את הקלף הזה. כחול. תנעבו. הפך להיות אדום. רגע. אין לי פה קלף אדום. אבל יש פה קלף אדום. ורגע, בהתחלה הקלף שלכם היה 8 עלה, נכון? אז אם ה8 עלה, שמנו אותו שמה, אז מה הוא עושה פה אצלי בחבילה? הנה הוא. פה אצלי בחבילה. רק אני נמצא אותו. הנה, רואים? הוא פה אצלי בחבילה. כחול. אבל יש לי פה קלף אדום, אז מה זה הקלף הזה? 4 יהלום. ביי.